שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בהתנחתה יומית. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. כמובן נאחל הצלחה לכוחותינו, ושבו בנים ובנות לגבולם לחטופינו, החלמה לפצועים ותנחומים למשפחות השכולות. והיום אנחנו מדבר על נושא שהכי אני אוהב, וזה טווח. טווח זה כמעט שאלה מכשילה. אבל לפני זה, רק להזכיר לכם, ואתם ברי מזל, בישראל יש לא פחות מ-41 סוגים של רכבים חשמליים, מכל המינים והצבעים, בין אם רכבים קטנים, בטווח קצר, טווח בינוני, טווח ארוך, יקרים, באמצע, זולים, you name it, you got it, כל הכבוד. נכון שהשוק נשלט על ידי שלוש חברות, BYD, ג'ילי וטסלה, אבל יש לכם המון המון אפשרויות. עכשיו, שאחת השאלות המרכזיות, מה קורה עם הדווח, כמה דווח, האם זה נכון, אני אמרו לי ככה ואני מקבל ככה. היה איזה מחקר מאוד מעניין. יש איזה אתר בארצות הברית, ולצערי הוא רק בארצות הברית, קוראים לזה Recurrent. Recurrent, יש לי את זה. אתה שם את הפרטים של הרכב שלך, והוא שולח דוחות חודשיים על מצב הסוללה, בריאות הסוללה. עכשיו, מה האינצנטיב שלהם? האינצנטיב שלהם הוא פשוט. אתה רוצה למכור את הרכב, אתה יכול למכור דרכם, ויש להם זה, והם לוקחים עמלה, לא חשוב. That's not the point. הם עשו מחקר בכל המדינות בארצות הברית, 50 מדינות, והתוצאות ממש לא מפתיעות. Listen to this. הנהג הממוצע בארצות הברית, ב-50 המדינות, נוסע בין, אני אתרגל לכם את זה לקילומטרים, בין 40 ל-60 קילומטר ביום. עכשיו, אם מדבר באחוזי סוללה, בין 6-18% מהסוללה, סוללה ברכב חשמלי, אתה משתמש ביום. That's it. הנהג הממוצע, אני לא הנהג הממוצע, אני הנהג ממש לא ממוצע, אני היוצא מן הכלל, כי אני נוסע אלפי קילומטרים. אבל הנהג הממוצע, זה מה שהוא נוסע. עכשיו, הרי מה הייתה החדירה של רכבים חשמליים? היו לו הרבה מהמורות. בהתחלה זה היה חרדת דווח, אחר כך זה תחנות התנעה, אחר כך זה מהירות הטעינה, אחר כך זה כל פעם, כל מיני דברים צצו, חלק היו לגיטימיים וחלק היו פשוט. סתם אנשים לא רצו לי לשמוע על זה. Anyway, זה כבר לא הסיפור יותר. אז מה אני מנסה להסביר לכם? אני אתן לכם שתי המלצות. אם אתם הנהגים האלה, אם זה מה שאתם, אתם נוסעים מהבית לעבודה, לסבתא, לגן וזה וזה וזה, ואתם בין 40 ל-60 קילומטר ביום, שזה הנהג הממוצע, אין שום סיבה ואין שום מעילה, בעיקר בגלל שיש לכם כל כך הרבה אפשרויות, ואני פה לא אמליץ על שום רכב פרסה, יש לכם כל כך הרבה אפשרויות לספק את הצרכים היומיים שלכם, 99% מהשנה, ברכב חשמלי זול, שברוב המקרים יש לו לפחות 300 קילומטר דווח. כשאני התחלתי עם רכבים חשמליים ב-2015, הרכב החשמלי הטאור הראשון, ב-2015 היה לו 120 קילומטר, ונסעתי עליו איזה 80 אלף קילומטר בכמה שנים. רק נסיעות. היום כל רכב חשמלי, או כמעט כל רכב חשמלי, יש לו לפחות דווח של 300 קילומטר פלוס, אם לא יותר. במחיר, בוא נגיד, 100,000 שקל, 120,000 שקל, תלוי באיזה זה. כלומר, אם אתה רוצה להיכנס לעולם החשמלי, אל תחשוב על טווח. רוב, אם אתה כזה, אם זה המצב שלך, רוב האנשים, זה מה שהם נוסעים ביום. That's it. זה דבר עצום וגדול ופנטסטי. זו המלצה הראשונה שאני נותן לכם. המלצה השנייה, נדמה לי שהיא אפילו יותר טובה מהראשונה, אם המחיר הוא חסם, אל תיבעלו לקנות רכב חשמלי יד שנייה. עד 50 אלף קילומטר, you're good. תוודאו שהרכב במצב טוב, אתם עושים לו בדיקה כמו שאתם עושים לכל רכב שאתם תקנו, ולוודא שיש לו אחריות, שעדיין אחריות בתוקף, ורוב החברות, רובם, ללא יוצא מן הכלל, זה לפחות 8 שנים, ו-100 אלף קילומטר, 120 אלף קילומטר, 160 אלף קילומטר, נדמה לי אפילו יש 192 אלף קילומטר, תלוי בדגם, תלוי בחברה, תלוי במחיר, תלוי בכל. כלומר, רכב חשמלי עם דווח נמוך, שזה לפחות 300 קילומטר ומעלה, או רכב יד שנייה בהנחה של אלפי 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 שקלים, יכול להיות דרך טובה בשבילך, בשבילכם, להיכנס לעולם המגניב הזה של רכבים חשמליים. אין זיהום, אין כל. עכשיו, רק יש כוכבית קטנה בגודל של פיל, מאוד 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 רצוי, אם יש לך אחד מהשניים או שניים ביחד.
טעינה ביתית או בבניין, אם אתה גר בבניין, ולבדוק את זה, אם אין לכם, לבדוק את זה, מה הזכויות שלכם, מה האפשרות של לעשות, ואו טעינה בקרבת מקום. הייתי אומר בקרבה, או בעבודה, הרבה יש להם את זה בעבודה. עכשיו, אם אתה הסוג של האדם שנוסע רק 40-50 קילומטר ביום, טעינה פעם בשבוע תספיק, it's fine, או פעמיים it's fine. אבל אם יש לך טעינה ביתית, שום חרדת וח, אף פעם לא, אתה לא תחשוב על זה. מדינת ישראל, מדינה קטנה, אתה גם תוכל לנסוע עם זה לצפון או לדרום, לנסיעה ככל שיש תחנות התנאה, והן מתרבות בצורה פנטסטית בישראל לאורכה ולרוחבה. אז חרדת הדווח היא כבר לא, זה צנת אישיו, זה לא אישיו בכלל. מפני שכל הרכבים החשמליים היום, כמו שאמרנו בהתחלה, יש להם לפחות 300 קילומטר. ואיזה סוג ואיזה חברה, it's up to you, זה לא משנה. כמה שזה עזר, תודה שצפיתם, וניפגש בסרטון הבא.